הקבוצה, כן, סליחה, אז אתם הייתם, הייתה הקבוצה של אורלי וניצן, והיו את מלכות המדבר, שעשו טיול בה. איפה הם היו? זהו שמנה. פתחנו ב-2005 רק את שלושת החדרים למעלה ובכל זמן אבל שיפצנו את זה ופתחנו עוד חדרים שהם סגורים לגמרי, עשינו עוד חדר וכאן היו מחסנים, אחרי זה נגריה ואחרי זה חנות קלות